אני אפתח אוהבים משחקי מחשב? כן הייתם רוצים לפגוש מלא אנשים מגניבים ולהכין איתם משחקי מחשב? כן ובכן יש את הדבר בשבילכם! וואו מה זה? גלובל גיימג'ם ההאקאטון הבינלאומי של משחקי מחשב אוהב שמתרחש כל שנה וואו גלובל גיימג'ם היא הזדמנות בשבילכם להיכנס לעולם הפיתוח של משחקי מחשב באמצעות אירוע מאתגר וכיפי בשביל כולם האירוע מאורגן בישראל על ידי עמותת GameIs כבר שנה תשיעית ברציפות והרעיון בו הוא לפתח משחק בזמן מוגבל לפי נושא מסוים אוקיי, אבל אני לא מתכנת מה אני אמור לעשות? אוי טיפשון! גלובל GameGם הוא לא אירוע למתכנתים בלבד? כל אדם שמתעניין בלפתח משחק הוא זמן לאירוע בין אם אתה מעצב, מתכנת, מוזיקאי, כותב או אפילו סתם מתעניין במשחקי מחשב יש לך מקום באירוע הזה כי אחרי הכל, גלובל GameGם זה לגבי חברות! ומשחקי מחשב איזה קול יפה! בתחילת האירוע יוכרז הנושא שעליו המשחקים יתבססו. לאחר מכן נתחלק לקבוצות זאת הזדמנות מצוינת בשבילכם להכיר אנשים חדשים וללמוד לעבוד בקבוצה למרות שאתם עדיין יכולים לבוא עם חברים מהבית או לבד איזה כיף! כן אחרי שהחלטתם עם מי אתם עובדים והתארגנתם על תפקידים הגיע הזמן לפתח במשך היומיים הקרובים תעבדו במרץ כדי להכין את המשחק שלכם חשוב לדעת לנהל את הזמן שלכם נכון משום שאין הרבה ממנו ואז לאחר שסיימתם הגיע הזמן להגיש את מה שה ומה קורה אחרי ההגשה? אחרי שהגשתם את המשחק שלכם, מגיע זמן ההצגה, בו כל קבוצה תעלה בתורה ותציג את המשחק שלה לשאר המשתתפים. כל מי שרוצה יכול לעלות ולהציג, כי הכל מתקבל, העיקר שהכנתם משהו ונהניתם. איזה כיף! כן, אפשר לומר שזו ממש מסיבה של משחקי מחשב! מה מסיבה? כרגיל במסיבה יש פיצה, שתייה... אפילו מביאים לך חולצה על זה שהגעת. אממ ספציפי להחריד, אבל כן! גם את כל זה יהיה. אה, אני אוהב פיצה. אז מה אתם אומרים? תב בואו נכין משחקי מחשב! עבודה <laughs> טובה. <laughs> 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 <laughs>